לי ונינה, צ'אצ'ה. חברים, הנסיך והנסיכה, רוקדים פרינס. רונלי. זה היה מדויק בצורה שאני לא חושבת שהיה לנו פה. וואו. מהשנייה שהמוזיקה התחילה והאור נדלק, זה היה כמו זיקוקי דינור על הבמה. ואני חושבת שאנחנו נראה אותך לאורך כל התוכנית. ואני חושבת שיש משהו מאוד בסיסי שאתה הבנת על הריקודים הסלונים, שהצלחת ליישם אותם בגוף שלך. זאת אומרת, אתה פה, הגעת. מה ואני, הדבר הזה? זה היה מהמם. הוא הבין את העולם, הוא הבין איך להזיז את הגוף שלו בתוך החומר של ריקודים סלונים. אני לא מופתעת, כן? זה מבית היוצר של המנצחת של העונה הקודמת, ושפו. אבל אתה מדהים. אתה פשוט מדהים.